מסופר על שני אנשים שהיו שותפים בביזנס. הם אהבו אחד את השני והסתדרו טוב מאוד. היה להם ביזנס של בדים, למכור בדים. פעם אחת הם שמעו שהדוכסית בעיר אחת, מוכרת אלפי חתיכות בדים יקרים בזיל הזול. אז הם החליטו לנסוע לעיר שלה ולקנות את הבדים היקרים האלה של הדוכסית בסכום טוב מאוד. אחד מהשותפים היה איש נאה ויפה תואר, והוא ידע לדבר בלשון של הדוכסית בפולנית, והנה כשראתה אותו הדוכסית וראתה שהוא יפה תואר, בערה בה אש התאווה לאותו יהודי יפה תואר. למחרת אחד השותפים נסע לעיר להביא עוד עגלות בשביל לשים את כל הסחורה שהם קנו, כי לא הספיק להם עגלה אחת. והיפה תואר נשאר בכפר של הדוכסית. באותו הלילה, הדוכסית שלחה משרת שיקרא לו לבוא אליה. והוא הלך, הוא לא הבין מדוע היא קוראת לו לבוא בשעת הלילה. כשהיא ראתה אותו, אותו דוכסית רמזה לו מה שהיא רוצה ממנו, ואפילו החזירה לו את כל הכסף רק שיעשה רצונה. והיצר הרע נכנס פה וקרה מה שהיה. למחרת בבוקר, השותף הגיע עם עוד עגלות, לשים את כל הסחורה שלהם, וככה הם שמו את הסחורה ונסו לשלום. בדרך, השותף שעשה את העבירה, התחיל להתחרט על מה שהוא עשה. השותף לא הבין מה קרה לו, השותף השני שאל אותו, מה, למה אתה לא מרגיש טוב? מה קרה לך? למה אתה מדוכא ועצוב? בהתחלה הוא לא גילה לו, אבל אחר שהוא הפציר בו, השותף סוף סוף גילה לו מה קרה בדיוק עם הדוכסית. השותף שלו ניחם אותו ואמר לו, לא נורא, בכסף שקיבלת, אתה יכול לעשות הרבה צדקות, תעשה תשובה למעשה, והכל יסתדר. אבל האיש לא היה רגוע. בעל העבירה לא היה רגוע. הוא רק התחיל לפקוט ולפקוט ולפקוט ולהתחרט. אמר לו חבר שלו השותף, טוב, אתה יודע מה? אם אני אקנה ממך את העבירה, תירגע. אמר לו, מה, באמת אתה תקנה ממני? אמר לו, כן, אין לי בעיה, אני אקנה את זה ממך. אבל מה תיתן לי עבור זה? אז בעל העבירה אמר, אני אתן לך את כל הכסף שקיבלתי מהדוכסית בחזרה, וגם אתה יכול לקחת את כל הרווח של כל הסחורה שקנינו, הכל יהיה שלך. אני מוותר על הסחורה וכל הרווח שנקבל ממנה, הכל יהיה שלך. מדובר על הרבה כסף. הרבה כסף מאוד. השותף שמע את זה ונכנס בו היצר הרע לתאוות ממון והסכים. וכך היה. עשו ביניהם הסכם, תקיעת כף, והשותף בא לעבירה, מכר את העבירה שלו, והכל נגמר בשלום. אחר כמה זמן, האיש שקנה את העבירה, מכר את כל הסחורה שלו, והוא באמת נהיה איש עשיר גדול מאוד מכל הסחורה שהוא מכר. והוא שמח מאוד, אבל אחר כמה זמן הוא פתאום נהיה חולה ונפטר לא עלינו מן העולם. הוא נפטר מן העולם. הוא עלה ישר לבית דין של מעלה, ושם זה לא כמו כאן. שם הכל שקוף. השיבו אותו והראו לו סרט, כי הרי הכל מצולם. אדם מצולם 24/7 בעולם הזה. אחר שיראו לו את כל החיים שלו כמו בסרט, והוא היה ממש נמצא בתוך הסרט, הראו לו איזה קטע אחד, איך שהוא עושה מעשה עם גויה, הדוכסית. ואז הוא אמר, רגע, מדוע אתם מאנשים אותי על זה? אני לא עשיתי שום עבירה, רק לקחתי כסף. והוא המשיך לטעון שהוא לא מסכים בשום פנים ואופן לקבל עונש על דבר שהוא לא עשה. הוא התלונן על זה מאוד. בסופו של דבר, החליטו בבית דין של מעלה, שהמת יבוא בחלום לשותף שלו החי, שיבוא לו בחלום ויתבע אותו לדין, בשביל לראות מה לעשות. אז המת בא לשותף החי בחלום, וסיפר לו כל מה שקרה בבית דין של מעלה, ושהוא לא מסכים לזה, הוא לא מסכים לקבל עונש, רוצים לשים אותו בגיהנום על עבירה שהוא לא עשה. בגיהנום. האיש החי שמכר את העבירה, מרוב הפחד של החלום, הוא נהיה חולה. וככה בכל לילה המת בא לחי בחלום וכועס עליו. עד שהשותף החי,
עד שהשותף החי החליט ללכת לרב של העיר לשאול מה לעשות בעניין החלום הנוראי הזה. באותו זמן, הרב של המקום היה המהרשה, זיכרונו לברכה. למי שלא יודע, שמו של המהרשה זה מורנו הרב רבי שמואל אליעזר איידליש, והוא נולד ב-1555 בפולניה. הוא נפטר בגיל 76 והוא קבור באוקראינה. המהרשה היה איש קדוש וצדיק ומקובל גדול. בכל מקרה, אז השותף הלך לרב וסיפר לו את כל מה שהיה ואיך שהמת בא לו בחלום כל לילה ותובע אותו לדין על המעשה. אחר כמה דקות חשב המהרשה ואמר לו, אתה יודע מה? תגיד למת בחלום שאם הוא רוצה לתבוע אותך, שיבוא אליי עוד 30 יום ונעשה משפט לשניכם. אני אעשה לכם משפט. וכך היה. אחר 30 יום, המהרשה ביקש מהשמה שלו שיאסוף את כל היהודים שהיו בעיר ושיבואו לבית המדרש לשמוע את כל הסיפור הזה וללמוד מוסר. אחר מכן הוא ציווה את השמה שלו שילך לבית הקברות ויעמוד על הקבר של המת, של פלוני, ושיקרא לו לבוא אל המהרשה. והמת הגיע. כולם התייצבו בבית המדרש, והשותף החי התחיל לספר בקול רם לפני כולם את כל מה שקרה, את כל מה שהיה, ואיך שהשותף שלו, המת, קנה את העבירה. ועכשיו הוא בא לו בחלום כל לילה וחוזר בו, והוא לא רוצה לקיים את ההסכם, כי העונש בשמיים על כל עבירה הוא גדול מאוד. אבל האיש החי טען שהוא לא היה, אם הוא לא היה קונה ממנו את העבירה, אז הוא כנראה היה עושה תשובה ותיקון. אבל מאחר שהמת קנה את העבירה בתקיעת כף, והוא קיבל על זה הרבה כסף, אז הוא כבר הכניס בליבו שאין לו יותר אבון ושאין לו שום עבירה, שהוא פטור מזה. ואז הגיע התור של המת לדבר, והוא התחיל לטעון טענות. עכשיו, המהרשה והשותף יכלו לראות את המת, אבל כל הקהל רק שמעו את הקול שלו. הם לא יכלו לראות אותו, רק שמעו אותו מדבר. ובכן, המת טען שהוא לא ממש התכוון לזה, שהוא רק עשה את זה להרגיע את חברו, ושהוא התכוון להחזיר לו את הכסף, פשוט עבר זמן, והוא שכח מזה, והוא פשוט לא מוכן לקבל עונש על זה בשמיים בגיהנום. המת התחיל לפקוד ואמר בקול רם, מי שלא מפשפש במעשיו בעולם הזה, אחר 120 שנה יהיה לו הרבה הפתעות, והוא יהיה בצער גדול על כל העבירות שהוא עשה, אם הוא לא עשה תשובה לפני שנפטר. והוא שוב המשיך לטעון שהוא לא ממש התכוון לקנות את העבירה ולקבל לזה עונש. וככה כל אחד טען לפני המהרשה, זה אמר זה וזה אמר זה. בסוף הרב המהרשה אמר שהוא פוסק ככה. הוא פסק שהצדק הוא עם השותף החי. כי בזה שהמת קנה את העבירה, השותף שלו לא יכל כבר לעשות תשובה כי הוא חשב שהכל בסדר. והמת שקנה את העבירה הוא שוטה גמור, שבכלל הוא הסכים לכזה דבר. ואז המת התחיל לפקוט, וכל הקהל היה בהלם. וכך הצדק היה עם החי, השותף החי. והמהרשה, לנחם את הנפטר, אמר לנפטר שהוא יעשה לו תיקון לנשמה שלו, ויקל מעליו את העונש. וגם השותף החי אמר שהוא צריך לעשות תיקון, בשביל שהוא לא יקבל עונש אחר 120 שנה, כי גם הוא צריך תיקון על מה שהוא עשה. עד כאן הסיפור. סיפור פשוט מבהיל. אז קודם כל, נמצאנו למדים מה זה כוח של צדיק. איזה כוח היה למהרשה להביא אדם שמת לעולם הזה ולשפוט אותו כאן. זאת אומרת, מה שהרב החליט קיבלו בשמיים. ושנית, על ידי הסיפור הזה, אנו למדים מה זה פחד אפילו לעשות עבירה אחת כאן בעולם הזה. כי את כל מעשה השם יביא במשפט עבירה. על כל נעלם עם טוב ועם רע, זה מובא בקהלת. כאן בעולם הזה הכל נראה לנו בסדר. אנשים חושבים שהכל מותר, שאין דין ודיין. אבל האמת היא שלהיות עם גויה זה איסור גמור. ולהיות בכלל עם אישה שלא אשתו זה איסור גמור. וכל האנשים שיש להם חבר וחברה ועושים עבירות, הם נמצאים באיסור גמור. הכל מצולם והכל מוסרט ושומעים את הכל ויראו לאדם את הכל בסוף אחרי 20 שנה. ועוד,
רק שתדעו שעל פי ההלכה שנפסקה על ידי כמה פוסקים, אסור למכור עבירות. זה לא מועיל. והרב חיים סופר אמר שאין כל תוקף למכירת עבירות, ואפילו אם רוצים למכור לגוי, גם לגוי זה לא מועיל. עד כאן המעשה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.